Idea. Not the same. It's cold. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. השעה 6:30 בבוקר, יש לנו כמה פגישות היום לפני השופינג. יש לנו יומיים בניו יורק, והרבה מה להספיק לפני שאנחנו ממשיכים לווגאס לצילומים. אנחנו נוסעים לאכול ארוחת בוקר. אדיר, איך הברקפסט? אתה מוכן לשופינג? אתה מבין? Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. עשר סוכר. אני אגיד לך מה העניין בספורה. מה? שאי אפשר להפסיק. לא מצלמת. נערוץ. תגיד שלום. If I can make it there, זה די מובן מאליו שניו יורק זה אחד המקומות הכי שווים לעשות בו שופינג. גוצ'י, דיור, טום פורד, דולצ'ה גבאנה, ברברי, שנל, כל המותגים הכי שווים בעולם. אנחנו בדרך לארוחת ערב בברוקלין, במסעדה של שף ישראלי. מהמם. שעה 3 בבוקר, אנחנו בדרך לשדה, עוברים ממנהטן לווגאס. עוד לא התאוששתי מהג'טלג של ניו יורק, ואנחנו בדרך להפרש של עוד 3 שעות, שיהיה לנו בהצלחה.